במשפט אחד, יש להחליף את שלטון החמאס בשלטון הרשות הפלסטינית. זה בר ביצוע, זה בר ביצוע, זה ישחרר את האיום מתושבי עוטף עזה. התחלתי לומר קודם, אני הצטמררתי בשבוע שעבר לראות את האלפים בפסטיבל בשדרות. אני פשוט הזדעזעתי מהמרוצה של הילדים שיצאו מהבריכה בנתיב העשרה. לא יכול להיות ש-18 שנה הירי הזה על תושבי העוטף יימשך. צריך לצאת, צריך לחשוב אחרת ולמצוא פתרון, ויש. בין הים התיכון ונהר הירדן יש קרוב ל7 מיליון יהודים וקרוב ל7 מיליון פלסטינים וערביי ישראל. אם ישראל תחיל את הריבונות או סיפוח או תקרא לזה איך שזה לא יהיה, זה אלה מילים נרדפות, זה קץ החזון הציוני. צריך להיות ברור. אני לא מדבר על המחירים הכלכליים. אני לא מדבר על כך שצריך יהיה 52 מיליארד שקל לשנה לתקצב את הפלסטינים. אני לא מדבר על כך שרק הביטוח הלאומי יהיה 20 מיליארד. על כך שמערכת הבריאות תצטרך להוסיף עוד 16 מיליארד שקלים. שכל משפחה בישראל תצטרך להוסיף מכיסה כ-2,000 ומשהו שקל לחודש בכדי לממן את קצבאות הילדים, את קצבאות הזקנה של אותם פלסטינים בשכם ובג'נין. באוקטובר 2014 אני כתבתי מכתב לראש הממשלה, מכתב מנומס, מאופק, שבעצם קורא לו לצאת ביוזמה ביטחונית מדינית. תוך 3 ימים הצטרפו אליי 103 עמיתים, כולם מדרגות תת אלוף ומעלה ומקבילים במוסד, שבק והמשטרה. המשפט החותם שהיה באותיות מודגשות היה, תוביל ונעמוד מאחריך. במסגרת הפגישות שהיו לנו עם ראש הממשלה, באחת הפגישות, זה היה אחרי 1.5 שעה, ראש הממשלה ליווה אותנו החוצה, ואז אמרתי לו בצורה פשוטה, ביבי, אנחנו לא נגדך, אנחנו בעד מדינת ישראל. אם אני רוצה להבטיח את עתיד 5 ילדיי ו-17 נכדיי, אני חייב להיות אופטימי. אנחנו היינו מוכנים לשלם בחיינו, אנחנו נלחמים כרגע בצורה שונה על עתיד מדינת ישראל.